מתברר שאישה שבאה לכנסייה חשבה שהיא העבירה את המכונית למצב חנייה, אבל בעצם השאירה את המכונית בהילוך אחורי. כשהיא ניסתה לצאת, המכונית הפילה אותה והחלה לנסוע בסיבובים. האישה לא נפגעה. עכשיו נעבור לחידה. איך עוצרים מכונית בלי נהגת? ויש עוד נתון בחידה. מכל הדלק מלא ויעברו 3 ימים עד שהמכונית תיעצר. השוטרים רוצים להציע פתרון. שוטר אחד מתקרב למכונית ושובר את החלון. ואז שוטר שני מנסה לפתוח את הדלת. פתרון לא טוב, השוטר הזה גם לא ממש בכושר. עכשיו נכנס לתמונה שוטר אחר. הוא לא מצליח לפתוח את הדלת, אבל יש לו רעיון אחר. הוא מטפס על הגג של המכונית וזוכה לכיוון הדלת הפתוחה. הוא מנסה להיכנס למושב הנהג. הוא אפילו מצליח, הוא עוצר את המכונית, מוציא את המפתחות ומסדיר נשימה. השוטרים האלה חשבו שהם כבר ראו הכל, אבל המרדף האיטי הזה תפס אותם ממש לא מוכנים.